ערב טוב, עם ישראל היקר, האולפן הפתוח כאן מירושלים, בירתנו השלמה והנצחית, וממשלת הימין שלא תהיה שלמה ונצחית, בוודאי לא נצחית, אבל שלמה גם לא תהיה, אולי בכלל לא תהיה, כי יש מישהו שיש לו אגו, בלון נפוח, אדון סמוטריץ', כמה שאתה נפוח, איזה אגו יש לך, כאילו יש לך איזה 40 מנדטים, עם בן גביר, לא צריך, הכל בסדר, יש לי סל מלא מנדטים, מי אתם בכלל, כלומניקים? מפלגה שלא עוברת אחוז החסימה זה כלומניקים, זה לא פעם ראשונה. לא אתם, לא הבית היהודי, אין בכם אמון. אם אתם רוצים להיכנס, הסיכוי היחידי שלכם לחבור יחד, להתחבר, זה לא עניין של סקרים. תקראו את התגובות ברשת. אתה, אדון סמוטריץ', מסכן את מדינת ישראל, נקודה. אין הסבר אחר, אתה מסכן את מדינת ישראל. זה לא ציוני, זה לא דתי, זה לא תורת ישראל, זה לא מסורת ישראל, זה חרטה, זה אגו, נטו אגו, ואתה מסכן את מדינת ישראל. בא בן גביר, אומר, אני לא רוצה שום דבר, רק בוא נתחבר, בוא נגמור עם זה. למה, יש לך איזה לוקסוס שזה 1,000 קולות שאתה לא צריך? 5,000 או 10,000 או זה 20,000, מה? יש לך הכל בסדר? בנט בבחירות לפני שנה לא עבר את אחוז החסימה על 1,000 ומשהו, אז מה קרה? מה קרה? למה להרוס? עובדים פה קשה כל המדינה הזאת, עובדים קשה כדי שתהיה כאן ממשלה נורמלית, ואתה מה אכפת לך אגו? אולי אתה מחכה לדקה האחרונה כדי לראות, להוריד את כולם על 4, שלא יהיה איזה מחיר פוליטי, מי אתם בכלל? די, מספיק, מספיק. אל תהרוס במדינת ישראל, אתם כל הזמן אומרים ליברמן זה, אתם הורסים. ערב טוב אילן ציון. ערב טוב, בועז. וגם עורך דין חג'בי. ערב טוב, בועז. אפשר להוריד מסכות, יודעים שהייתם קודם עם מסכות, לא צריך את זה. אני אחרי שני החיסונים. גם אני אחרי שני חיסונים, וכל הראש שלי מסתובב כבר יומיים. אבל בסדר, זה שווה את זה. אילן ציון, מפלגה כזאת, לא עוברת אחוז החסימה, בקושי החיבור הזה עובר. וזו ההזדמנות היחידה אולי להביא 61, וגם זה לא מעניין אותם. תראה, התחושה שלי שסמוטריץ' לא רוצה להתחבר לבן גביר פשוט בגלל עניינים של תדמית, אבל אנחנו יודעים. סמוטריץ' הוא מה שנקרא מרכז שמאל. הוא בדיוק בעמדות המדיניות, בדיוק בעמדות של איתמר בן גביר. אני עדיין לא שמעתי אפילו... זה נכון, אבל עניין הוא... אבק של טעם. התחושה היא שזה עניין של תדמית. צריך לזכור שאם יש קושי אחרי הבחירות, עדיין יכולים כל אחד לפעול באופן עצמאי, אבל עדיין, מה לעשות? לפי השיטה שלנו, צריכים 4 מנדטים כדי להיכנס את הכנסת, תוצאה תהיה שאף אחד לא ייכנס בסופו של דבר, אם הם לא יתחברו. ולכן, אני חושב שהוא צריך כבר לעבור את השלב הזה, אין מה לעשות. סמוטריץ' עושה טעות איומה. לא רק טעות איומה כלפי החיים הפוליטיים שלו, ולא רק כלפי ממשלת ישראל, אלא כלפי מדינת ישראל. וזה מזכיר לי, וזה תמיד ממשלות הימין מסתיימות בגלל הימין. זה מזכיר לי גם את זה שרבין עלה, בגלל שהעצני הלך, אם אתם זוכרים, את מולדת, אם אני לא טועה, זו הייתה מולדת, או התחייה. התחייה. הם הפילו את ממשלת שמיר, ומשם בא יצחק רבין. סמוטריץ' צריך להבין שהוא יירשם בדפי ההיסטוריה בדיוק כמו העצני, ואין שום, אגב, אני לא שומע אפילו אבק של טעם, לא טעם, אבק של טעם מסמוטריץ', למה הוא לא מוכן לחיבור הזה? אני לא מצליח, אני לא מבין, מה? לא, הבדיחה, מה התדמית שלו? בוא, מה התדמית שלו שהוא לא יכול להתחבר עם איתמר בן גביר? הרי הוא כבר התחבר איתו במועד א' ב-2019, נכון? במרץ 2019 הוא התחבר איתו והם הביאו 4 מנדטים. מה זאת אומרת התחבר איתו? בזכותו הוא נכנס. בדיוק. מה ההבדל? הוא גם נהיה, לא רק שהוא נכנס, הוא נהיה שר תחבורה בזכות איתמר בן גביר. רק על זה הוא צריך להתחבר איתו, אם אנחנו הולכים על טעמים אישיים. אבל אני שואל שוב פעם, מה ההבדל בין מרץ 2019 למרץ 2021, אם במרץ 2019 הוא התחבר איתו, והם רצו בסיעה אחת לבין 2021. אני אגיד לך. היה איזה שינוי דרמטי. כן. האגו גדל, התנפח. האגו גדל. התנפח הבלון. האגו גדל, אך ורק בגלל טיפשות. טוב, אנחנו מקווים ששם התעוררו, אלא אם כן, בנט ככה מוביל אותו גם בעניין הזה, אני כבר לא יודע, אתה יודע, זה לא נשמע הגיוני, אבל לא יודע, חבר'ה, פוליטיקה, אני לא יודע, אין היגיון למהלך, יש היגיון למהלך הזה של סמוטריץ', שנה וחודש הוא לא יחליף מילה עם בן גביר, מה הקטע הזה? עם מרץ הוא מדבר, איתו הוא לא מדבר, אני לא מבין את זה. אני יכול לחשוב רק על דבר אחד, אני יכול לחשוב שסמוטריץ' חושש מזה, שאם הוא יתחבר עם בן גביר, אחרי הבחירות והם יעברו את אחוז החסימה, ראש הממשלה נתניהו יגיד, ייקח למשל מפלגה
מהמרכז, נניח, כחול לבן, ויגיד להם, חבר'ה, אם אתם לא רוצים שאני יביא את סמוטריץ' ואת בן גביר, תבואו אתם, אבל זה לא יכול להיות משני טעמים. אחד, כי לראש הממשלה נתניהו, רק עם סמוטריץ' ובן גביר יש ממשלה, ושתיים, על פי הפרסומים שהיו היום, זה שראש הממשלה גם הציע שריון, והציע שני תיקים רק שיתאחדו. ואני לא מבין מה עובר... גם הוא לא צריך להציע, הם חייבים להתאחד, אתה רוצה להיכנס, תתעבור, אתה לא עובר כלום. כן, אבל... לבד בית או לא נבחר עם הכמות הזאת? עדיין אני לא מבין מה עובר לו במוח. טוב, אני רוצה לשאול אתכם משהו אחר, אילן. תשמע, אתה מדבר לא מעט על הנושא הערבי, ואני מסכים איתך באמת בהרבה דברים בנושאים האלה. תראה היום את הערבים, איזה התקהלויות מטורפות. רבע כותרת ממה שעשו לחרדים, אתה לא רואה. אני הייתי אומר שזה מאוד מדאיג. אני חושב שאנחנו מתקשים לראות את הסיטואציה פה. אני לא מסתכל, אני ראיתי עכשיו באחד הערוצים שאומרים שהם נורא כועסים ונורא זועמים, חוסמים את כביש 65. יש איזה מין החלה כזה של הרעיון שהם מותר להם לכעוס ולהפגין בזמן קורונה ולצאת החוצה. יש איזה מין החלה של הסיפור הזה. אני, מה שאני מרגיש, שיש פה איזשהו, הם חשים שיש פה איזה תהליך של התפוררות אצלנו, והם מרגישים שהם מקבלים כוח מזה. אנחנו חייבים להתעורר בנושא הזה, ואנחנו צריכים להבין שזה כבר מתבטא גם, זה לא רק הסיפור הזה, זה מתבטא גם, כמו שדיברנו כבר, בנושא של גדר ההפרדה, וזה שהם נכנסים באופן חופשי. יש תחושה של רפיון כללית פה, והתחושה הזו נובעת, אני גם אגיד מאיפה, היא נובעת מזה, שבעצם הממשלה לא שולטת במשטרה. המשטרה היא בכלל כפופה למערכת המשפט. היא בכלל לא מבט... ודרך אגב, החוסר שליטה הזה, חוסר המשילות הזה, עובר ומחלחל, והוא מחלחל מאוד לציבורים האלה, הציבורים האלה האחרים. ואנחנו נרגיש, אם אנחנו לא נעצור את הדבר הזה, ואני אומר עוד פעם, אנחנו לא נחזיר את המשילות לממשלה שלנו, את המשטרה לא נחזיר לממשלה, לא נטפל בהשתלטות של מערכת המשפט, אנחנו נראה את התופעה הזו הולכת וגדלה, והיא מאוד מאוד מסוכנת. תראה, אני רוצה לגעת בשתי נקודות בנושא הזה. אחת זה האי-סיקור הזה של אותה לוויה כזו, שבניגוד לכל ההנחיות, לא שמה שהיה עם החרדים זה גם בושה וחרפה. בושה וחרפה. אבל האי-סיקור הזה הוא חלק מהנדסת התודעה, הוא חלק מזה שהתקשורת רוצה להמאיס את החרדים על פני הציבור הכללי, וכפועל יוצא מכך רוצה להמאיס את הציבור הכללי, על מנת שכמה וכמה לא יצביעו עבור נתניהו, עבור ראש הממשלה נתניהו, מאחר שהמפלגות החרדיות ידוע שהן תומכות בראש הממשלה נתניהו, וזו המטרה. המטרה שעומדת זה להמאיס את החרדים על פני הציבור, ובכך לא להצביע לראש הממשלה נתניהו או לחרדים, או לעשות הכל על מנת שהחרדים לא הם יהיו חלק מהממשלה. ואני מזכיר לך שלא מזמן סקרים, פתאום השאלה בסקרים הוא, כמה הייתם רוצים שתקום ממשלה עם חרדים? אתה יודע, בזמן האחרון זה מדהים. לא, על פי תופעת האלימות בחברה הערבית, לא ישאלו, כמה הייתם רוצים שיקופה... הליברמניה חלחלה. כן, הליברמניה חלחלה באופן טוב. זה הדבר הראשון באספקט התקשורתי, כמה הכל... יש סיבה ומסובב. אבל תראו לנו רגע, הראיתם פה תמונות, ראיתי ברקע ככה של המחאה הזאת של הערבים, ואני רוצה אילן לשאול אותך, תקשיב, קודם כל תראה פה כל בלי מסכות והתקהלויות והכל, ואף אחד באמת לא מדבר על הטירוף הזה, המקדם הדבקה בחברה הערבית הוא מטורף לחלוטין, אנחנו חוטפים בגלל זה גם כן, אבל זה בסדר, זה הכל בסדר. עכשיו, הם עושים מחאה נגד מי? נגד המשטרה. שילכו להפגין מול העבריינים שם, עבריינים וטרוריסטים שמחזיקים נשק בתוך הכפרים שלהם. מה אתם, המשטרה מביאה לכם את הנשק? תראו מה הולך. הרי אני גר בקריית אתא. לידי יש את איפטין. אתם יודעים מה זה איפטין? אני כל פעם שאני עובר שם, אם זה בלילות בעיקר, אם אתה עושה קפיצה 5 דקות מהבית במוצאי שבת, זה לי הכפר חסידים רחסים, מי שמכיר, מעליהם שם. ואני אומר לכם, זה מזכיר לי את גבעתי, תרחת, תרגיל חטיבתי, אני לא צוחק. צרורות, מקלעים, אני לא צוחק. וטובה זנגריה פחות. אבל אני אומר לכם, עכשיו אתה לא מדבר איתי באיזה כפר בתוך יהודה ושומרון או משהו, אתה מדבר איתכם בקריות, חבר'ה, ליד חיפה, בין הקריות לחיפה, ליד צומת יגור, מי שמכיר, 2 דקות מצומת יגור. טירוף של נשק יש שם, והמשטרה, אתה רואה לפעמים שהם צריכים להיכנס למבצע, יש מסוק למעלה מהפחד שלהם, ושלא יספרו סיפורים בתחנת זבולון, חוששים להיכנס לשם. תראה בו, אז... אני חושב שאנחנו פשוט לא מסתכלים על הדבר מהזווית הנכונה. אותי מאוד מדאיג שיש להם כמויות נורא גדולות של נשק. זה מה שמטריד אותי.
זה שהם מפגינים... זה יום אחד יבוא עלינו. ברור שזה יבוא עלינו. ברור שהנשק... בואו נבין רגע, יש אוכלוסייה אחת שהולכת ומתחמשת, ויש אוכלוסייה שנייה שלא, שאין לה, אין לה תחמושת. עכשיו בואו רגע, אנחנו גם יודעים שאלו אוכלוסיות עם מטרות הפוכות, מה לעשות? זה שהמשטרה, זה שהם מפגינים כנגד המשטרה, זה מה שנקרא הפוך על הפוך, זה כאילו, כן? זה בא בכאילו, הם אשמים אותנו. בפועל, אנחנו צריכים להתעורר מזה שהם מתחמשים. זה התפקיד של המשטרה לפעול, וההפגנות שלהם פחות מעניינות אותי מהעניין הזה. אנחנו צריכים, זה אנחנו היהודים צריכים להפגין כנגד זה. אנחנו צריכים להיות מוטרדים, אבל אנחנו, מה לעשות, במין איזה מין חלום כזה, אתה יודע, כאילו הכל, באמת, ככה אני רואה. לכן אני אומר, בוא נתחיל להסתכל על הסיפור הזה של אובדן המשילות, זה הדבר המרכזי בעיניי. כל זמן שהמשטרה לא שייכת לממשלה, שייכת למערכת המשפט, מערכת המשפט מתנהלת כמו שהיא מתנהלת, ככה הדברים האלה ימשיכו. תראה, בנושא הזה יש כמה דברים. הדבר הראשון הוא שכאילו אני מרגיש בתקופה האחרונה שהאלימות בחברה הערבית מופנית במובן הזה כאשם לממשלת ישראל. זאת אומרת, הם לא מאשימים את עצמם על האלימות ומה קורה ואיך לטפל מבחינה סוציאלית ומבחינת חינוך. הם אומרים לא, האלימות בחברה הערבית היא בגלל שאין מספיק משטרה. אתה יודע, זה טיעון מדהים. בסופו של דבר, אלימות היא נדבך של חינוך, היא נדבך של סוציאליות. עכשיו, נתון נוסף זה הסיקור התקשורתי שהיום ניתן לאותו מקרה שהיה. בתקופה האחרונה היו עשרות מקרים כאלו, אבל היום זה ניתן סיקור תקשורתי מטורף, ואני אגיד לך מה הטעם לזה. הטעם לזה הוא שאם יש דבר אחד שיכול לאחד את הרשימה המשותפת, ולא להפריד אותה כמו שעכשיו... זה הלך לכיוון שבו הרשימה המשותפת מתפרקת, זה המיגור של האלימות בחברה הערבית. ואם יש משהו שיכול להביא שוב פעם את הרשימה הזו, למה שנקרא לכנס אותה כרשימה אחת, זה שעכשיו יעלו את כל העניין של האלימות, ובגלל זה זה גם קיבל סיקור תקשורת. טוב, אני חייב להגיד לכם שיש מיליון תגובות, באמת, על הנושא של סמוטריץ', וכולם... one way ticket, אותו כרטיס, אותו כיוון, כולם נגד סמוטריץ', להתעורר אדוני, להתעורר, אל תהרוס לנו את המדינה. אל תהרוס לנו את המדינה, קל לדבר על בנייה, ייחודים, ראיתי את הסרטון שלך, אנחנו כל הקצוות, איזה קצוות יש לכם? אתם לא עוברים את אחוז החסימה, איזה קצוות? מה יש לך? כמה קולות יש לך? כלום אין לך, כלום, שום כלום. פה בפייסבוק יש יותר ממך, רק בתגובות. תתעוררו שם, טוב. רק עוד דבר אחד לפני הפסקה, אורית לוי כותבת, בהפגנות לא נדבקים, תשאלו את גנץ. את בגץ, חשבתי את גנץ, כי גנץ לא שומע באוזן, איך אני אשאל אותו? כן, כן, ודאי. טוב, הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח כאן בירושלים, חזרנו חברים, רפאל היקר, רפאל יעקב אסרף, שכותב כל רגע את אותה תגובה, מצוין, בועז, כנס בסמוטריץ' וזה, אני לא אוהב את המילים שכתבת שם, אבל זה טטטטטטה. כתבת יותר תגובות מאשר יש לו קולות. בסדר, לא צריך, הבנו, הכל בסדר, תתן לאחרים גם קצת. אבל לא באיך שכתבת, אבל ברעיון אתה צודק. תגיד לי, מה אתה אומר על הקורונה, ישראל לעומת כל העולם? פה כולם בוכים, אנחנו רק צריכים להיות שמחים. 5 מיליון שכבר היו בתוך הסבב הזה, ראשון ושני, חלק מהמחוסנים, וזה אומר שאנחנו תוך חודש הראשונים לצאת. תלוי קודם כל באיזה אספקט, באספקט של החיסונים אנחנו לפי העולם. אין ויכוח שעשינו פה... משהו מדהים. זאת אומרת, האהבה של החיסונים לפה, החיסון של האוכלוסייה, אני מאוד מקווה שהסגר הזה יימשך ועוד יאפשרו לי להשלים בעצם את אותו רעיון של ראש הממשלה לחסן 80% מהאוכלוסייה. יאפשרו לך גם לנסוע עם הטוסטוס מהר, עם האופנוע שלך הכבד. בדיוק, ואז בעצם אנחנו ככל הנראה נשיג הגנה כבר לרוב הציבור ויהיה אפשר לפתוח את המשק. אבל יש... מה אתם מראים לי את הזריקה על המסך? מה, זה הורג אותי הדברים האלה, אני עומד להתעלף, מראים לי את זה על המסך. יאללה, כן, הייתי חייב. אבל יש אספקט אחר שלא מדברים עליו. וזה אספקט של הציבור הישראלי. הציבור הישראלי מגלה חוסר אחריות מוחלט בנושא של הקורונה. בוא נגיד את האמת. עכשיו, בואו רגע נשווה את זה למי. אני משווה את זה דווקא לצורך העניין למדינות שלא מדברים עליהן הרבה. אתם יודעים למשל מה המצב בתאילנד? מזרח הרחוק, תאילנד, זה לא 9 מיליון אנשים כמו פה, זה 70 מיליון. אתם יודעים כמה מתים יש שם? 70 מתים עד היום. אצלנו יש כבר 5,000. למה? כי שם אנשים מאוד אחראים. באופן אישי, כל אחד אחראי לעצמו. פה, הציבור הישראלי, זה בצורה מדהימה, אלוף עולם בלהשים את כל העולם חוץ מאת עצמו. מה מסובך
בלקחת מסכה, לשים על הפנים שלך ולשמור על עצמך. איך תפגין בבלפור עם מסכה? או, בדיוק הבעיה, פה מתחילה הבעיה, שהתחילו הפגנות בבלפור, ואז זה היה כאילו בסדר. ואז אתה לא יכול להגיד לחרדים כלום, כי אם להם מותר, אז מה אסור בני לתורה? אתה לא יכול להגיד לחרדים, ואתה לא יכול להגיד לבעלי העסקים, וככה כל אחד מוריד מעצמו אחריות. נכון, קרתה פה תקלה מאוד חמורה, הסיפור הזה עם הבלפור הזה, זה נכון, וזה בא מערכת המשפט, זה נכון. אבל רבותיי, הציבור הישראלי, בסופו של דבר, מי שמת זה אנחנו, אוקיי? הדבר האלמנטרי שכל אחד ישמור על עצמו, אני לא מצליח להבין. שאלו את יהודה משה זהב מה שהוא עבר. שים מסכה, בדיוק, שים מסכה, תשמור, אין מה לעשות. אנחנו, כל אחד בסכנה פה, ודרך אגב, בוא רק נזכור דבר אחד, גם החיסונים האלה אנחנו עדיין לא יודעים בוודאות, לא יודעים בוודאות. רואים שיש איזושהי ירידה, אבל יצאה יוצא ירידה הרבה יותר חזקה. אנחנו לא יודעים איזה מוטציה תתקוף עכשיו, ויכול להיות שנקבל עוד חיסונים ועוד עדכונים לחיסונים האלה. אנחנו, כל אחד מצווה לשמור על עצמו, אין מה לעשות. כל אחד צריך לשמור בייחוד את הסיפור של המסכה. ואני חייב להגיד לך שאני יושב בבית, מסתכל, אתה יודע, כולם מדברים, באמת איך המחלה עוברת, אני מסתכל כזה, אתה יודע, מהחלון למטה למגרש משחקים, מה אני רואה? את כל הילדים של השכונה משחקים אחד עם השני, בלי מסכות, אחר כך עולים הביתה, מדביקים תאורים, ואף אחד לא מבין איך זה יכול לקרות. נכון? בוא, נתחיל להבין, אין מה לעשות, כל אחד צריך להגן על עצמו ועל הילדים שלו ועל ההורים שלו, בייחוד על ההורים שלו, אנשים מבוגרים. זה החובה שלנו. אם כל אחד ישים את המסכה, לא מתוך גישה של אני רוצה שירוש אני שם מסכה, אלא מתוך לשים את המסכה מתוך זה שאני שומר על עצמי, הדבר הזה, אם הוא רוצה אבל פטור, שיתקשר למנדלבליט, יסדר לו מה שהוא רוצה, כן. לא, אבל אני אגיד שני דברים. אחד, זה שאלף, אני מסכים ברוב הדברים, וכמעט ברובם עם מה שאילן אמר. אני רק יכול להגיד משהו. אני לא יכול להשוות אותנו למדינה כמו תאילנד ממספר טעמים. אחד, התרבות הישראלית, שוב פעם, והתרבות היהודית של חגים ביחד, והתרבות הישראלית של אחדות, ואתה יודע, קיום שבתות ביחד וכל הדברים האלו, וגם הצפיפות אוכלוסין שיש בישראל, אין בתאילנד, ולכן בסופו של יום אני מסכים איתך, בסופו של דבר זה עניין של אחריות. אם כל אחד יהיה אחראי וישים מסכה, אז בסופו של דבר אנחנו ננצח את הקורונה. עכשיו, לגבי התחילה, מה שהיה פה, לגבי כל ההפגנות, זה היה ברור היום שזה מקדם מטורף של הדבקה, וכל הסיפורים האלו שסיפרו שבאוויר הפתוח לא נדבקים, ואנחנו ראינו את מסיבות הבומבמלה שהיו שם. אגב, אני תמיד אומר שאם אנחנו הולכים על פי ההיגיון של גנץ, אז שחור זה מקדם הדבקה, וצבעוני זה מפחית הדבקה. כאילו אין שום סיבה. אותם אנשים עומדים באותו מצב, רק שהם לבושים אחרת, יש דבר שהוא מקדם הדבקה, ויש דבר שהוא מפחית הדבקה. אבל בסופו של דבר, כמו שאתה אומר, העניין הוא עניין של אחריות. אם כל אחד ישים את המסכה הזו, וככל שהחיסונים יותר יגדלו, ככה אנחנו נוכל לנצח את המחלה הזו. זה שאנחנו מקום ראשון בעולם ביפר, בנושא של, של החיסונים, זה מעיד כמה המערכת הבריאות פה היא חזקה. אנחנו בשנים האחרונות הרעיבו את מערכת הבריאות, קופות החולים שלנו במדינת ישראל אומרים שהן גרועות. בסופו של דבר אנחנו רואים שקופות החולים במדינת ישראל הן הראשונות בעולם, וצריך לתת מילה טובה בנושא הזה לקופות החולים, שהן הקימו מבצע מטורף, ועדיין מקימים את, ממשיכים את אותו מבצע מטורף, ואני יכול להגיד משהו כזה, אם יש משהו שהוא פלוס, הוא יתרון בקורונה, זה שהיום כבר לא יכולים לקשקש לנו במוח ולהגיד לנו מערכת הבריאות שלנו היא מערכת בריאות חלשה, והקופות כל התסכוסים של גנץ לפני הבחירות. כל התסכוסים של זה, אנחנו נטפל במערכת הבריאות. ראינו את מערכת הבריאות, ופגעו במערכת הבריאות, ובכל התקופה של ראש הממשלה נתניהו רק הרעיבו והרעיבו והרעיבו, זה מוכיח בדיוק אחרת. אגב, מערכת הבריאות, אני שומע עם הרבה מאוד אנשים בעולם, המערכת הבריאות הישראלית ידועה כאחת הטובות בעולם. כבר הרבה שנים, זה לא... אולי זה אתה מדבר מבחינת מקצועיות. כן, כן. אני מדבר בכלל מבחינת המערכת עצמה, ומתן השירות, וכמובן טיפול בחולים וכדומה, אנחנו מבינים שכל הסיפורים שסיפרו לנו, כל הסיפורים שסיפרו לנו, זה עורבא פרח. כן. טוב, כותב לנו כך, כותב לי כך, שימשון, שאני לא יודע מה שם משפחה, אבל שימשון כותב שחצי שנה אני כבר לא קורא תגובות שלו.
אז בוא נקרא עכשיו, הנה, שמשון. יכול לעלות לנו ביוקר, ללא איחוד, בהחלט יכולה להיות פה ממשלת שמאל, סמוטריץ' מחכה למה, חוסר אחריות, תתאחד עם בן גביר, תהיה זה שעשה מעשה, גם כדי למנוע ממשלת שמאל, וגם כדי ש... הנה, קראתי, שמשון, תגיד לנו מהכן אתה, שמשון, הנה, הוא מקליד, רגע, בוא נחכה כולם, שמשון מקליד, טייפינג, רגע, שמשון מאחן, שמשון, נו, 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 מהר, תכתוב רק מאחן, טוב, עוד מעט, יאללה, חבל, בזבז את הזמן, עוד מעט הוא יכתוב, אנחנו נשלים את זה. מה אתה אומר על בגץ, ש... וואי, איזה נושא, זה הכל בא, הם עושים מה שהם רוצים אלה. תראה, אני הזכרתי עכשיו בסיפור הזה עכשיו, שהיה ממש ביום האחרונים, הנושא של העתירה של בנושא חיסון האסירים. היה צריך לקרוא את פסק הדין הזה של בגץ בנושא חיסון האסירים. ולהבין מי העליון. כדי להבין שוב פעם. מי הממשלה. שוב פעם מי הממשלה, כמו שאתה אומר. והמדהים הוא, מאוד מעניין לשים לב, שהדיון הזה בעתירה נעשה אחרי שכבר חיסנו את כל האסירים. זאת אומרת, אחרי שחיסנו כבר את האסירים, למרות שאם אתם זוכרים, השר אוחנה רצה לתעדף בצורה אחרת את החיסונים, נכון? כולם נבלו, אבל בכלל הוא לא קובע שום דבר. מי שקובע זה מערכת המשפט, ובסופו של דבר, למעשה רצו בתעשור, וחיסנו את כל האסירים. ואז בגץ נדרש לעתירה, למרות שכבר לא היה בצורך, כמו שהוא בדרך כלל נוהג לעשות, הוא צריך למחוק את העתירה, לא, הוא החליט לכתוב פסק דין, ומה כתבו בפסק הדין? מצאו את ההזדמנות להשתלח בשר אוחנה, ולהסביר לו שהוא לא מבין את המקום שלו, הוא בכלל לא מבין את מעמדו, הוא לא קובע שום דבר, אין לו שום זכות לדעדף. עכשיו, דרך אגב, השופטים עצמם, היה ויכוח ביניהם. סולברג, שהוא עוד שופט, כן? עוד יחסית סביר, כן? אמר שהסמכות היא לא של אוחנה, אלא של שר הבריאות. שני השופטים האחרים, אמרו אין זה בכלל... ברק ארז ומי זה שם היה שם, אני לא יודע... ומזוז, קבעו שבכלל הסמכות גם לא של שר הבריאות, הסמכות של היועץ המשפטי לממשלה. עד כדי כך הם קיצונים, כך שבכלל לממשלה אין שום סמכות. רק מי שהיה שמשון קודם, זה רוסטמיאן שמשון מחולון, צופה הדוק של ערוץ 20, מיוחד בתוכניות שלי. תודה לך. עוד חולון, היה לי גם בבוקר חולון. ארץ הדוק בא עם הניבה סגולה, אמר שהוא במקור מחולון, והוא הפועל חולון, והיה גם השר אלי כהן על הקו, מה עשו לי עם החולון הזה, כאילו איזו אלופת המדינה. אבל הלך לעיר, אז גם שמשון משם, וראיתי פה עוד תגובות שאנחנו צריכים לקרוא. בואו נראה רגע, כי אתם יודעים, חשוב לנו ככה לראות מה הציבור חושב, או כמה תגובות. טוב, לא משנה, עוד מעט אני מסתדל להשלים. טוב, אני בעניין של בגץ, כל המטרה בפסק הדין הזה, הוא להבהיר לשר אוחנה, שהם לא ייתנו לו לממש את האג'נדה שלו, לא משנה, בכל נושא, אגב, אני עדיין לא יודע איך מזוז יושב בהרכבים, בעתירות כנגד השר אוחנה, אבל גם ככה אנחנו, מה שנקרא, אוטוטו, הוא מסיים את תפקידו כשופט בית משפט העליון. אבל המטרה של החלטת בית המשפט העליון, היא הייתה להבהיר שיש פה ממשלה אחת, וזו ממשלה של 12 שופטים שהם יחליטו מי כן ומי לא. והם הגיעו לרמה כזו שהם מבהירים לו, על אף שכמו שאתה אומר, זה כבר במובן הזה, זה היה פסק דין תיאורטי. זה לא היה פסק דין מעשי, כי התחילו לחסן את האסירים. סיימו כבר את החיסון. בדיוק, למעשה הם כבר סיימו את החיסונים של האסירים. הם רק רצו אך ורק להבהיר לו, אדוני השר, אתה, מה שנקרא, תתיישר על פי הנחיות היועץ המשפטי לממשלה, כי הם גם, תשמע, הם יושבים בתוכם, הם רואים את כל המחלוקות. של השר אוחנה וגם את הדלפות מישיבות הממשלה, השר אוחנה מול היועץ המשפטי לממשלה, שהשר אוחנה הוא מה שנקרא לעומתי במובן הזה, שלא היועץ המשפטי לממשלה, והם רק רצו להבהיר לו את הנקודה הזו. אנחנו מחליטים, אנחנו נבדוק, ואנחנו נגיד לך גם לי לשמוע. ואני אקרא את התגובה של הדרה מבת ים, חולון, בת ים, יש פה הדרבי היום. כותבת עירית לינור, צדקה. היא אמרה שבני ה-50 לא מגיעים להתחסן כי הם פוחדים מהזריקה. אני בן 51 והגעתי להתחסן, ואני אמא של הפחדן ממחתים. אפילו הם יגידו לי, או מחת או להצביע מרץ, אמר לו, מחת. אז בוא, לא, עד לא, עד כדי כך. אבל... מחת. כן, אנחנו חוששים, לא כולם. אבל גם האחות צחקה עליי, אומרת לי, אתם הגברים כתובים בקשקושים, אתה בטלוויזיה צועק, צועק, אתה בא לפה, אתה נהיה חוויף, היא אמרה לי. אחות ערבייה. טוב, אז הייתי פחדן באמת, אבל עברתי, ואנחנו צריכים להתחסן כדי לשמור על עצמנו, וכדי שיהיה לנו חוסן, להתחסן כדי שיהיה לנו חוסן ונחזור לעצמנו. אילן ציון, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה גם לך, חג'בי, ותודה לכל מי שכתב שהיינו קצרים מדי. וסמוטריץ', שב 5 דקות עם עצמך, תראה את מבול התגובות, ותאמין להתקבל החלטה נכונה. חלס, ספיק. אגו לא מתאים מול מדינה. לא מתאים. זה מתאים בבית. לא מתאים פה.
זהו חברים, עד כאן המשך צפי המנה, אחרינו עדן הראל, ואחר כך סיכום החדשות, ויש לנו עוד ועוד, ואני גם יהיה כאן מחר בתוכנית הבוקר, ורק בשורות טובות ונפלאות, אמן, וייחודים בימין, חלס, יאללה טוב.